אני זוכר שבערב חג הסוכות, מחוץ לסמסמת יצאתי החוצה, וראיתי איזה בחור שככה עשה שטורים על העניין של עוד ספר תורה כלולי. אז הלכתי, ישבתי, רשמתי את השם שלי, שילמתי לו והמשכתי הלאה. עכשיו, אני ממשיך הלאה, וככה אמרתי לעצמי, למה אתה ממשיך הלאה? בוא תרשום את כולם, יאללה, קדימה, כמה שיותר. הגעתי ורשמתי, חזרתי אחורה, והתחלתי לרשום מכל מה שאני זוכר, התחלתי לרשום את ההורים שלי, ואת המשפחה שלי, ואת האחים שלי וכולו, ואת כל המשפחה שלי בעצם רשמתי. אפילו כמה חברים, ככה רשמתי, וזהו. כאן בעצם כאילו נגמר הסיפור. עכשיו, באמת שפה לא נגמר הסיפור, כי אחד מהמשפחה שלי שרשמתי זה בעצם משפחה שלי שנמצאים בקיבוץ בארי, והם גרים שם כבר כמה שנים, והם נמצאים שם והיו שם בשמחת תורה, שזה בעצם שבוע אחרי שרשמתי אותם, הם היו שם, בתוך כל הזוועות ובתוך הטבח הנוראי שהיה שם. בכל קיבוץ בארי הם היו בעצם ב5 מקומות, היה את הדוד שלי, ואת אשתו ואת הילדה שלהם במקום אחד, בבית. והיה את בדודה שלי ועוד בן דוד בשתי מקומות שונים, עוד שתי מקומות. והיה את אחות של דודה שלי ואת ההורים שלה בשתי מקומות שונים. כולם ניצלו, כולם, כל מי שרשמתי בעצם, כל מי שרשמתי שם בעוד ספר תורה שבוע לפני, כולם ניצלו. וזה אחת מהמשפחות היחידות, הבודדות, בקיבוץ בארי שנשארו פשוט שלמות, שכל המשפחה לגמרי נשארו שלמות שמה וכולם ניצלו. והנה זהו, רואים את זה במוחש. בגשמיות, הרב אומר שזה מציל ומציל נפשות, ומציל ומגן ושומר ונותן דברים טובים, והכל הרב אומר שזה ממש ככה בגשמיות, בפשטות. אז צריך לקחת את העניינים על הידיים שלנו ולדאוג שכל עם ישראל יהיה לו את העניין הזה.